שלום, אני חיפוש גל, והיום אני הולכת להראות לכם איך בעזרת חיפוש בגוגל טרנד אפשר לראות איזה נושאים שונים מעניינים אנשים בזמן חיפוש בגוגל. אם ניכנס לגוגל ונקיל טרנד, נוכל להיכנס לאתר של גוגל. דבר ראשון, בעמוד הבית אפשר לראות חיפושים בולטים כעת, חיפושים, דברים מעניינים שונים. אם אנחנו רוצים לבדוק מושגים ספציפיים, אפשר להיכנס פה בצד ימין לניתוח נתונים, להקליד איזשהו מושג, נגיד נעליים, ומושג נוסף, נגיד בגדים, ונוכל לראות את מידת העניין של המחפשים בגוגל במהלך חודשים שונים על נעליים או בגדים למשך כמה שנים. אפשר לראות שבאופן ממוצע האדום זה בגדים והכחול זה נעליים. באופן ממוצע מידת העניין לאורך זמן יותר מעניין אנשים לחפש בגדים מאשר נעליים בגוגל. במידה הזאת ניתן למצוא הרבה מאוד מידע על מושגים